מה קורה גובלינים? וטוב שחזרתם לערוץ שלנו, גובלין גיק, כאן עומר, והיום אנחנו בסדרות חדשות בדיסני פלוס שהצטרפו לקולנוע הקולנועי של מרוול. אז בואו נתחיל. אז בתערוכה של דיסני פלוס אתמול ביום שישי בערב, 23/8, קווין פייגי הודיע כי החברה תפיק סדרות על דמויות קומיקס של מרוול, מון נייט, שי-הלק ומיס מרוול. אז בואו נפרט יותר. הסדרה על שי-הלק, שמבוססת סביב בת הדודה הקרירה של ברוס באנר, ג'ניפר וולטר. במילים אחרות, שי-הלק משיגה סדרה משלה. הפרטים על הסדרה היו מעטים, אבל בקומיקס, ג'ניפר וולטר היא בת דודה של ברוס באנר, שקיבלה כוחות גם כמו הלק. אבל עבור ג'ניפר, ההפיכה לשי-הלק אינה דורשת ממנה לאבד עשתונות ולהשתולל. כלומר, בשונה מאלק וברוס באנר, היא ממש בשליטה כשהיא הופכת לשי-הלק. ולדעתי, הסדרה היא רעיון מצוין ויהיה מעניין מאוד לראות איך עדיין לא פגשתי אותה ביקום אפילו שהיא דודתו של ברוס. הסדרה על מיס מרוול, אז גם לה לא היה הרבה מידע. אבל קווין פייגי אישר שבעקבות הסדרה נראה אותה בכמה סרטים שהולכים להיות ביקום הקולנועי של מרוול. הסדרה על מון נייט, אז אני אישית ממש מחכה לסדרה הזאת כי מון נייט הוא גיבור די אהוב עליי. אז לפני כמה שבועות העליתי סרטון שאומר שאולי קיאנו ריבס ישחק את מון נייט, אבל עכשיו בעקבות הסדרה זה בהחלט יכול להיות הגיוני. כי כרגע אין עדיין דיוקים ואני מקווה שהם ישקלו את קיאנו כאפשרות. אז בסדר גובלים, אני הייתי אומר, זה הסרטון שלנו היום. אם אתם רוצים להיות מתקנים בעולם הגיקים בכללי ובעדכונים בלייב, שווה לכם לעקוב אחרי האינסטגרם שלנו. אז אם אהבתם תעשו לייב וממש אהבתם תעשו סאב. אם אתם רוצים להתעדכן על כל סרטון חדש שעולה בערוץ, פשוט תראה את של הפעמון. תכתבו בתגובות למטה מה אתם חושבים על הסדרות האלה. ועד אז, ביי ביי!